מחולקת כרגע? מחולקת. די מאוחדת. כן, מאוחדת. אפשר שתהיה מאוחדת, אבל זה לא נראה לי. עיר מחולקת, עיר דקענית, שמדקת אוכלוסיות רבות. היא מאוחדת כאילו מבחינת מדינת ישראל, אבל בשטח היא לא מאוחדת. מחולקת, כי היהודים לא יכולים להיכנס לצד המזרחי, בעוד שהערבים כן חופשיים לנוע. היא כרגע מחולקת. אם נאחד אותה, עדיף. שלושת הדתות, נצרות, אסלאם ויהדות. יש כאילו הרבה אנשים שחיים שם, יש שם ערבים, נוצרים ויהודים. מהבחינת שהמיקום היא כן מחולקת, אבל... אני רוצה שיש שם יהודים כמו שצריך להיות. אם היא הייתה מאוחדת מבחינתי, אז היו גרים בה ערבים ויהודים יחד. וכרגע בשלווה, וכרגע זה לא קיים. Mentally they are divided and physically they are organized. היא מחולקת. כן, ותהיה מחולקת. מה היה רע לפני 67? תסביר לי מה היה רע, היית שומע דקירה, היית שומע פיצוץ. ירושלים, בפועל היא מחולקת. בלב של הרבה אנשים היא מאוחדת, והרבה אנשים רוצים להאמין שהיא מאוחדת. כל השאלה הזו היא שאלה מתה מיסודה. מה זאת אומרת מאוחדת? האם מזרח ומערב מאוחדים? חד משמעית לא. יש חלק שהוא ברוב ערבי, מוסלמי ונוצרי, שנמצא תחת כיבוש אחרי 67. רגע, בוא תגיד לי על מה לחגוג. על דבר שהוא לא קיים. אנחנו לא חוגגים שום דבר, מפני שהאפליה שם היא נוראית לדעתי. לא יודעת מה חוגגים. בשבילי איחוד ירושלים זה הניצחון של מלחמת ששת הימים. זה נטו לחגוג את שחרור ירושלים. מידי האויבים. את הניסיון לכפות מציאות מדומיינת שלא קיימת באמת. ואת הכפייה ואת העוול. אנחנו מדליקים כבר 18 שנים מסועות. מסועות של מחאה, מסועות של תקווה, מסועות לגבי הדברים הרעים שאנחנו רואים בחברה הישראלית, ולגבי התקוות שלנו לעתיד בחברה הישראלית. למלכה אין בית, למלך אין כתר. וזה האירוע שבו אנחנו אומרים לכל אותם אנשי שטח, בואו, מגיע לכם, אנחנו רוצים להגיד עד כמה הדברים שאתם עושים חשובים. היום אני מאוד מאוד אשמח להדליק את המשואה בשם כל המלאכים של העמותה. המטרה של העמותה לסייע למשפחות פלסטיניות שיש להם ילדים חולים וחיים תחת כיבוש ועוני מאוד חונק. החיוך של הילד ומבט התודה של ההורים נותנים לנו את הכוח להמשיך ולאחוז בתקווה שלא הכל אבוד ושהשלום בהישג יד. אני מדליקה את המשואה הזאת לכבוד כל הפעילות והפעילים הפוליטיים שיום יום ממשיכים בהתנגדותם והתמודדותם עם המצב, ושיש בהם את האומץ לחצות את הקווים של הבדלנות, הלאומנות והייאוש, יוצרים מחשבות ובונים מציאות משותפת אחרת. ההכרה והאמפתיה שלנו מבטא דבר אחד בלבד, את הרצון והבחירה שלנו ליצור קהילת חיים החולקת כנות, כאב, יצירה ומאבק משותף למען חברה צודקת ושוויונית בישראל. אני מדליק משואה זו מול משרדי הממשלה, ולהגיד שאני כאן כבן אדם פלסטיני, רוצה לחיות, רוצה להשפיע, רוצה להיות שותף, רוצה לגדל את ילדיי ולהעניק להם ולשאר הילדים הזדמנות לחיים צודקים, שוויוניים ובטוחים יותר. אני מדליק את המשואה לכבודם של הגמלאיות והגמלאים שלא נותנים למכאובים לשתקם וממשיכים להשתתף כל אחד לפי יכולתו במאבק למען ישראל של כל אזרחיה. ובנייך בנותייך חתן קלה. וכל קבצנייך
אזרחים. There are tens of thousands of asylum seekers from Eritrea and Sudan living in Israel. There are grave human rights violations occurring every day in Eritrea and Sudan, which are causing thousands of people fleeing the country in search of safety here and elsewhere. אנו מדליקים משואה זו על מנת לחדש את ההתחייבות המוסרית של מדינת ישראל, כפי שבא לידי ביטוי במגילת העצמאות ולפיה מדינת ישראל תהיה מושתתת על יסודות החירות, הצדק והשלום. אני מדליקה משואה זו לכבודכם, תושבי דרום תל אביב ותושבי בנייני השיכונים בכל רחבי הארץ, שהוזנחתם והופקרתם על ידי ממשלות ורשויות מקומיות לשירותים בלתי הולמים ולחיים בסביבות בלתי נאותות למגורים. אני משים משואה זו לכבוד לוחמות ולוחמי החופש ברחבי העולם שנאבקו לסילוק רודנים וחונטות צבאיות אשר משטריהם תוחזקו באמצעות נשק וסיוע צבאי ישראלי. אני מדליק משואה זו לזכר אותן משפחות פלסטיניות ומקווה לחברה מאוחדת שתוביל לסיום הכיבוש ולשלום. עבר הרבה זמן ואולי אנחנו לא יכולים לשנות את שנת 48, אבל אנחנו כן יכולים לשנות כחברה. ללמוד מטעויות העבר ולהפוך לחברה מאוחדת, שוויונית וצודקת, שזה יותר חשוב מ-67 שנות של הישגים טכנולוגיים ומדעיים. תיבת נגינה לטענות דלותך. הזוהרת מה שיביא שינוי זה העבודה של אותם אנשים שאנחנו מציינים, שיש להם חזון לגבי שלום. כל אותם אנשים שבדרך כלל נמצאים בעבודת שטח ולא במרכז תשומת הלב, וזה המקום שלהם. אשהדו אל הטאבו לפני קיום המדינה בפלסטין, 30 דולום. היום איפה? זה ברווס, על יד תמרה. רווס ותלמון, בצפון, זה על יד אקו. ועכשיו אומרים לי, אין לי מגרש אחד אפילו, המגרש שאני גר פה, רוצה לקנות אותו, הם לא רוצים למכור לי. כל שנה אני משלם 50,000 שקל כנס, ורוצה לקנות. אני מתכונן אליהם עד עכשיו והם לא רוצים למכור לה. מאז 48 עד היום, זה מדיניות של חניקה. חונקים את היישוב הערבי ואת הציבור הערבי. אנחנו קוראים כאן בקור רם, רוצים צדק. צדק אומר קורת גג לפני חוק תכנון ובנייה. אנחנו כאן בתל אביב כדי שהקול שלנו יישמע. ויש עשרות אלפי צווי הריסה. אנחנו רוצים שהם יוכשרו, שנשב, שתהיה אמנה משותפת בינינו לבין הממשלה. זה מגפה שהיא נמצאת בערים מעורבות, נמצאת בנגב, נמצאת בצפון, נמצאת כמעט איפה שיש יישוב ערבי, אוכלוסייה ערבית, יש מתקפה של הריסת בתים. וזהו פשע יומיומי שקורה. מי שהורס את האחר, הוא הורס בעצם את עצמו. וחדי וחדי על מוחתל غير الوحدي ما في حل. אנחנו רואים בנגב כמעט 1,000 הריסות בשנה. זאת אומרת ששוב, אין לנו הריסה פה ושם וסביב דיונים משפטיים, אלא יש לנו כמה הריסות בשבוע, ולפעמים זה יכול להגיע גם לעשרה בתים ביום. אני רק רוצה לצטט את השופט אור, מה אמר? אמר, אני לא מקבל את הטענה שאין תקציבים. אם אין תקציבים, בבקשה תחלקו את העוגה מחדש בצורה שוויונית וצודקת. אנחנו מעבירים כאן מסר, אם אתם מדברים איתנו בשפת הבולדוזר, אז אי אפשר. כן, זאת מלחמה, זה לא חדש. זאת מלחמה שמדינת ישראל מנהלת נגד אזרחים ואזרחיות. והכלים של המלחמה הזאת הם לא טנקים, אלא בולדוזרים. אבל במלחמה מודרנית אין הבדל בין טנק לבולדוזר. אני קורא לציבור היהודי לחבור אלינו כדי להשמיע קול יחד למען קורת גג. כן, כן, להגנה! לא, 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 לא!
נכירה! לא, לא, נכירה! כן, כן, לא, כן! זה בעצם המחסום הזה שאתם רואים כאן, והגדר בעצם עוברת ככה, מכניסה בתוכה את תורנית, שערי תקווה, את אפרים ואלקנה, וגם כנראה את הזונתמה. זה בעצם יצר איזשהו חיץ בין היישוב, בין האנשים שגרים פה בתוך הכפר שלהם, לבין מקורות הפרנסה שלהם, האדמות שלהם. כמו שקרה בעוד מקומות סביב גדר ההפרדה, הוגשו מאז שהיא קמה הרבה מאוד בגצים, בעיקר על רקע של זכויות אדם, ובמקרה הזה ב-2009 באמת התקבל בגץ שהורה להזיז את תוואי הגדר שיכלול יותר מהשטחים החקלאיים. התוואי הזה זה בעצם התוואי החדש, ה-200 מטר, שאנחנו רואים אותו שמגיע עד להתנחלויות. רק בתוך התוואי הזה היו 7,000 עצי זית שנעלמו ונעקרו. אנחנו יכולים לראות כאן ניסיונות שלא הצליחו, כי ככל הנראה לא השקעו אותם גם. אני יש לי, לסבתא שלי, איפה, בגבעה הזאת, איזה 4.5 דונם. يعني سيخ لجي بقول لك اليوم سيخ لجي انا لو خل لجي كيلو كيلي لو راك الناس كلوين كان بתוך جدرات جام حيوت كل زوزه של הגדר انا لو لاتيم יש بخال صوخ لاجيد اتزي אבל هي مخبيله ومشلشت اولاي تنزق السبيبتي لو نلكخو بخلال شيكولين سبيبتيين كنال مش يذكر كان مكلمت المزرونات الايكولوجيين توبات الحيوت يخلوا لعور وגם כמובן الاشפה של זה גם על הצמחים הרביה שלהם במצאות החיות. התוואי עבר כאן על מערת נטיפים עתיקה, היום כבר אי אפשר, היא לא קיימת יותר. אפשר לקחת ככה כדוגמות גם את, את המאבק שהיה אולי סביב כביש 6 ומאבקים אחרים סביבתיים שאנשים ככה עמדו על הרגליים האחוריות שלהם בשביל בכל זאת למצוא פתרונות, ונמצאו פתרונות שהם דואגים לא רק לאיזושהי פריזמה מאוד מסוימת של, של שיקולים. عدد سكان بروكيل 4500 نسمة. تشافين بو بخفار 4000 ايش؟ بروكيل بتعاني من مشكلة المياه المتدفقة من مستوطنة أريل. كموت المايم شنو تنت لانو مكروت زي لو مسبكة لأناشيم شقارين بو. بو نتنيم 16 لتر لكل فلسطيني أخاد. بشام لما تنخل نتنيم 180. كل شبوع كل بيت مكبل شل 1000 لتر شل مايم بزيو. אם יגמור אותו ביום אחד, שישה ימים הוא חייב לסבול. אני יש לי שני אחים שבחורף הזה נכנס המים לחדרים של השינה, והיה 20 סנטים הביוב בתוך הבית. אז למה הצינור זה לא פתרון? المسافه كلها حتى تطلع من كفر الديك وتحل المشكله جزئيه. המים הזה זורם למים באדמות, ויש שם איזה מעיין, קוראים לו מעיין אלפוואר, שמשתמשים בו אנשים בכפר דיק. היה פרויקט מהגרמנים, שאנחנו נעשה את הטיור שפכים, והיה וסם ומתן, היה בלגן בין הרשות ובין הישראלים, קודם כל אומר שזה שטח C. בו הישראלים רצו שתהיה להם את ההשלטה על השטח הזה, בדיוק, והרשות לא קיבלה את זה, שזה בתוך הכפר, בתוך הכפרים הפלסטינים. אני יודע, ככה אמרו לי ברשות המים בישראל, שהציעו לסלפית להתחבר לצינור של אריאל ולקחת את הביוב של סלפית, שלא יבוא לפה, no. שיבוא לישראל, לשפדן, no. יחד עם אלקנה ויחד עם אריאל. השאלה שלי, א', מה אתם חושבים על זה? ואם אתם יכולים להגיד משהו שקשור לשיתופי פעולה. איך רוצים שאנחנו נשתתף בביוב ואנחנו לא רוצים את התנחלות? אז קודם כל, אנחנו לא רוצים את התנחלות, ואז לא יהיה ביוב, ואנחנו נטפל בביוב שלנו. We
have, as a Palestinian, we haven't any problem regarding to the nature reserve area. This problem started from the beginning of 1987, that when they announced the Wadi as a nature reserve area. And how many farmers have land in Wadi Kana? Let's say it's more than 250 farmers, they own the land here. And now there is a lot of farmers who left the Wadi because a lot of the problems that we says. And 29th of May 2013 says that the olive trees less than 2 years must be uprooting, more than 2 years must be stayed. The protector of nature reserve area and the policemen and the soldiers, they are coming and they start painting the olive trees that may, they must be uprooting. עקרו לי לפני חודש, חודשיים, משהו כזה, זה 100 שתילים של עץ, זית, שכמעט ונתן פרי. אחרי 6 שנים, 7 שנים כמעט, ששתלתי. ולפני כן, היום מתנחלים שהיו מחבלים לי במערכת השקיה, במשיבות של המים, ואחרי זה התחילו המנהל להגביל אותנו בתנועה, בעיבוד של האדמה, וזה אנחנו חיים בקושי פה. There are many environmental activists that will say that an environmental reserve, a nature reserve, is an area that people are not allowed to live in. Okay. And you say something else. We are, as a Palestinian, we are protecting the nature reserve area before the Israelis' time, and now we still protect it, but they didn't. They are cutting the wild trees and building stones and building their concrete houses. من بعد ما اعلنوها محمية طبيعية صار فيها 11 مستوطنة. عم نويل, نوف كان, نبي مناحم, كرني شمرون بكت موجودة, معالي شمرون, كنات شمرون, المتان, نوفيم, ياكير, حبات ياير. هذول كلهم بعد ما اعلنوها محمية طبيعية. It's forbidden for us in the private lands between the nature reserve area to plant the trees and to plant the vegetables. It's forbidden for us, but for them it's okay to change what they want. Actually, there is one law for the Israelis and another law for the Palestinians. Even though that Yakir houses is in the natural reserve area and other buildings here. תודה רבה שבאתם והגעתם ואנחנו מרגישים ש... יש באמת אנשים שמביאים סולידריות, משהו כזה. משהו כזה. כבר 4 שנים חלפו מאז שמועדון הכדורגל האיטלקי אינטר מילאנו זכה בגמר ליגת האלופות. אבל בזירה החברתית, הקבוצה ממנפת את שמה ומעמדה כדי להפגיש על המגרש אוכלוסיות בסכסוך ולפייס דרך הספורט. במציאות מסוכסכת שבה פלגנות קיצונית נותנת לו פעם את הטון ואירועי תג מחיר מדרדרים את השיח הציבורי לאלימות, מועדון הכדורגל מהמפורסמים בעולם, אינטר מילאנו, יזם טורניר כדורגל לילדים ונוער והציב לעצמו את המטרה להפגיש על המגרש ילדים מכל צידי הסכסוך, עם הפלסטינים וגם עם הפליטים ומבקשי המקלט. כולם התארו זה לצד זה בקבוצות מעורבות שהתחרו אחת מול השנייה. כדי להוכיח שאפשר להביס את הגזענות באמצעות הספורט, והמציאות העמידה אותם לא פעם במבחן. יאללה, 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 בא, בא, בא. מתבצע כאן תג מחיר, בתוך ג'לג'וליה, 36 מכוניות כולל כתובות. אנחנו ביום שלישי, לא שזה היה מתוכנן, אבל זה רק מראה לך את האבסורד שאנחנו חיים בו. ביום שלישי הופענו כאן עם אותו צוות של ילדים, בסביבות 200 ילדים מכל המגזרים, ושיחקנו כדורגל. היה אמור להתקיים במגרש שלנו טורניר נגד רומא, אינטר, ובכל זאת עשינו את הטורניר ברנציב בתג מחיר, ובכל מה שעשו אנחנו לא פוסלים את כל העולם בגלל כמה אנשים שהם שונים מתרבות, ואנחנו מתעסקים בספורט ותרבות ספורט. מבחינתם של הילדים מדובר בהתנסות מקצועית, הזדמנות נדירה לגעת באבק הכוכבים של הקבוצה אותה הם אוהדים. انا بحب الانتر ميلان واول ما دخلناها انبسطت كثير اول شيء اعطونا لبسه وكمونا تورنيرين كثيره فانا حبيت الانتر ميلان وانا بشجعها كثير نرتلو شحكه كدوريجر ابلزاني بو كي
מ-4 שנים אני משחק כדורגל. רק לפני חודש התקבלתי. הם שחקנים מצוינים, וכל הכבוד להם. כאילו שהם ככה מתאמנים ברצינות וזה. היה ממש כיף, היה נחמד לשחק איתם ולראות את היכולות שלהם. עשית חברים? כן, יש לי כמה חברים משם. כשהם ילדים פה, זה היופי. כשהם איתנו, הם שמים את החולצה של אינטר, ואתה לא מבחין מאיפה הילד, והם בעצמם לא מבחינים. הם מאוד אוהבים את הסמל, את החולצה, את הפרויקט, אז הם לא... לא, הם ממש שמחים בזה, ועל המגרש לא ראינו אף פעם שום חיכוך. הם כל פעם שואלים מתי המפגש הבא, מתי יהיה האימון הבא. כאמור, זו הפעם הראשונה שהפרויקט מתקיים בארץ לאחר מספר ניסיונות שלא צלחו, בגלל החרמה מצד הקבוצות הפלסטיניות שראו בטורניר עלי תאנה מסווה מציאות של כיבוש ומנרמל אותה. We had ups and downs because the situation was not so easy here, but now I think we found out the right way to go on together. It's wonderful, you know, football is an international language and you can use it for uniting people of all religions and ethnics. גם השנה הם נתקלו בביטולים של אחת הקבוצות מהגדה בטענה כי השתתפות בטורניר מהווה נורמליזציה של הכיבוש. אתה מסתכל על הצד הפלסטיני, במקום שהוא נמצא, כבוש על ידי צבא הגנה לישראל, מדוכא, חבל להיכנס לכלל למה שילדים האלה עוברים בלילות, וכמה קורות מסתובבים אצלם בלילה וכל זה. אנחנו סך הכל עושים את הדברים האלה בשביל הילדים, להרגיש את הצד השני, לחיות עם הצד השני, זה דו קיום. המשחק הפוליטי שהוריהם של הילדים מנהלים על גבם לא עניין את הילדים. מבחינתם, רק הכדור הוא עגול. تصافح بين الدول والمحبه بينهم يساعد على السلام وانا هذه الفكره منيحه وبشجع انه يصير ويستمر هذا الشيء لوقت اكثر وانه يساعد على بناء مستقبل لجميع الاطفال جميع الدول ويساعدهم على لعب كره القدم حق اللعب بكره القدم ويحق لهم اللعب ليس في الشوارع بل ملاعب دولية. حسبت شيء مخيم منه فهم لو أخيم ذات الرفا أني خشب ش المفגש הזה עם עם הפלסטינאים הוא טוב מאוד, כי זה מפתח את הכדורגל וגם את היחסים. לעבת מע אצחבי لعبنا فوتبول يعني باك شلب جميل وبتمنى انه يبقى كثير التورنير من الانتر ميلان. انا حاسس انه احنا زي بعض كنا بني ادمين واحنا بشر زينا زي مش مهم يهود ولا عربي ولا ابصر وش ودي يعني. امنام باسرائيل مدوبر بشبيرات المخيصات بين الدور الصغير لكبوصات شنمصاوت بييموت. אך אינטר מילאנו לקחה על עצמה אחריות תאגידית לפעול במישור הגלובלי גם בתחומים אחרים. Not in conflict areas, also in conflict areas. We are working with football as a means for social promotion. That means we use it for integration, for health issues, or scholarization. It depends on the country. We are also working in Lebanon and in Iran. Iran now is a little frozen, but we start back again this year. So we are... wait for the nuclear agreement to be held. No. We wait for the football agreement with the federation. מה יקרה יום לאחר שיקפלו את חולצות הקבוצה? ג' יחזור למציאות של מעצרים ליליים והפסקות מים. ישראל אולי יחזור לביתו וילווה את אחיו הבוגר בדרכו לבקום. ואולי במהלך שירותו יתקל באחיו של ג' במחסום. ואולי משהו מהחוויה הזאת של משחק משותף באותה הקבוצה, מסירות זה לזה והתקפה משותפת, משהו מהחוויה הזאת ישקע ויצמיח אותם להיות שגרירים של שינוי בבגרותם. איכשהו כשמדובר בילדים, אנו זוכים לרגע של אופטימיות.